מה המצב? מה המצב? שמעו, אמרתי לעצמי, לעצמי אני אמרתי, ובכן, מה אני אמרתי לעצמי? לעצמי אני אמרתי, בוא נעשה איזה סרטון קטן לחג השבועות. לחג השבועות, סרטון קטן, בוא נעשה. בוא, בוא, בוא. בוא. בוא נעשה סרטון קטן. שיהיה חג שמח. חג שמח שיהיה. שיהיה חג שמח. Oh yeah.